סוכה דף יוד, שורה שמינית מלמעלה. למדנו שסוכה על גבי סוכה פסולה. אם אדם שם מעל הסוכה שלו סכך מאוד מאוד עבה, כמה שכבות של סכך, זה ודאי לא נחשב סוכה מעל גבי סוכה. צריך שיהיה מינימום של שיעור שמבדיל בין הסככים. כמה יהיה בין סוכה לסוכה ותהיה תחתונה פסולה? אמר רבו לטפח, שכן מצינו באוהלי תומה טפח, דתנן במשנה באוהלות. טפח על טפח ברום טפח, מביא את התומה וחוצץ בפני התומה. זה שתי הלכות. אם אדם מחזיק קורה רחבת טפח, שמתחת קצה אחד של הקורה יש מת, ומתחת הקצה השני יש דברים טהורים, הקורה טפח מעבירה את התומה, בתנאי שהיא גבוהה טפח. זאת אומרת, טפח על טפח ברום טפח, זה מביא את התומה. עוד הלכה וחוצץ בפני התומה. מה שנמצא מעל הקורה לא נטמע, כי הקורה חוצצת בפני התומה. כמה שהנחנו לתומה למטה מקום להיות. אבל פחות מרום טפח, לא מביא ולא חוצץ. למה לא חוצץ? כי תומה שלא הניחו לטפח להישאר היא בוקעת ועולה. וגם לא מביא, כי אוהל שהוא לא טפח הוא לא אוהל. אז אין כאן שם אוהל. אז זאת הייתה שיטתו של רב הונא. ורב חיסדא ורבי ברב הונא אמרי ארבעה, שלא מצינו מקום חשוב פחות מארבעה. ושמואל אמר עשור, מאיתיים אלי שמואל. אומרת הגמרא, שמואל סובר כהכשרה כך פסולה. מינימום של סוכה זה 10 טפחים. אז איך אתה רוצה לומר שיש פה סוכה מעל גבי סוכה, אם אין לה את ההכשרה המינימלית של סוכה, היינו גובה 10 טפחים? מה הכשרה לקבל שם סוכה בעשרה, גם לקבל שם סוכה בשביל לפסול הפסולה בעשרה? תנן למדנו במשנה, רב יהודה אומר, אם אין דיורין בעליונה, תחתוינו כשירו. זאת אומרת שתנקם לא אכפת לו הדיורין בעליונה. ורב יהודה כן, מה הכוונה דיורין? מה אין דיורין? אלא אם דיורין ממש, הכוונה דיירים שגרים שם. אתו דיורין כגרמה? מה זה מה שגורם לקרוא לזה שם סוכה? אלא לב מה אין דיורין? כל שינה ראויה לדירה. ויחד העמד לא גבוה, 10. מכלל דתנא קמא סבר, אף על פי שאינה ראויה לדירה פסולה, קשה על שמואל מתנא קמא. כי עושה רב דמיון, אמרי במערובת, אם אין התחתונה יכולה לקבל קרים וקסתות של עליונה, היא לא כל כך חזקה לקבל קרים וקסתות, אז התחתונה כשרה, כיוון שעליונה לא ראויה לדירה. אומרת, אמרנו, עדיין, מה יוצא? בכלל דתנא קמא סבר, אף על פי שאינה ראויה לקבל פסולה, כי הוא סבר שלא צריך שעליונה תהיה ראויה לדירה. אז אם כן, היינו, אותו היינו אח שהוא לא מצריך שזה יהיה גובה 10 טפחים, אז יהיה קשה על שמואל. אומרת, אמרה, לא. כולם מסכימים שזה צריך לקבל קרים וקסתות, שזה ראוי לדירה. אז היא כבינה יהודה יכולה לקבל על ידי הדחק. לפי תנא קמא זה כבר פוסל. לפי רבי יהודה, לא. אין איזה שם סוכה, רק אם זה יכול לקבל בצורה בריאה. אומרת המשנה, פירס עליה סדין מפני החמו. היה לו שמש בסוכה, הוא שם מעל הסוכה סדין. או תחתיה, תחת לסכך, מפני הנשר, נושרים לו כל מיני עלים לתוך האוכל, וזה לא נעים לו, אז הוא פורס סדין. זאת אומרת, בשני המקרים האלה הוא פירס את הסדין בשביל סיכוך. או מחמת החמה, או מחמת הנשר. או שפירס על גבי הכינוף, כינוף זה 4 עמודים שקבועים במיטה, הוא פרס עליהם בד, זה לא בתור סכך, אלא פה הוא כבר יצר אוהל פרטי בתוך הסוכה, פסולה, כיוון שהוא לא יושב בסוכה, הוא יושב באוהל, וברי שפסולה, כיוון שזה סכך, מדובר המקבל תומה. אבל פורס הוא על גבי נקליטי המיטה, נקליטי המיטה, הכוונה שאם זה המיטה, יש עמוד בראש המיטה ועמוד אחד בסוף המיטה ומעליהם כלונס אחד ומעל זה פורסים את הבד. נמצא שהבד אין לו גג שטוח אלא בצורת אוהל. אז זה לא פוסל. והגמרא תיתן את ההגדרה המדויקת. אומר רב חיסדא, לא שאנו שהוא פרס סדין זה פסול אלא מפני הנשאר.
אבל אם הוא פרס את הסדין לנאותה עם כל מיני ציורים יפים, כשהיא ראה, כמו שזה לא שכח, אין שם שכח עליה. אומרת, אמרה פשיטה, במשנה כבר כתוב, מפני הנשאר תנן, לא, מה עוד את תאמה? במשנה, אפילו לנאותה, זה גם פסול, והיידה קטני מפני הנשאר, אורך זה מילת קטני, אז המשנה סתם מצא דוגמה, זה הדרך, כלומר שמה לא מאפריז זה שבאמת המשנה התכוונה בדווקא, שאם הוא שם את זה לנאותה, כשירה. לאם היא מסייע לי, סיכרה כהלכתה ויתרה בקרמין, קרמין אומר רש"י, מעשי אורג, הריגה של בגדים יפים, ובסדינים המצוירים, ותלה בה אגוזים, שקדים, אפרסקים, ורימונים, פרחילי ענבים, זה אשכולות של ענבים, ואתרות של שיבולים, יינות, שמנים וסלטות, כל הדברים האלה, כיוון שהוא הקדיש אותם לצורך החג, ליופי הסוכה, אסור להסתפק מהם. הכוונה אסור לקחת מהם וליהנות מהם. עד מוצאי יום טוב האחרון של חג, עד אחרי שמיני עצרת. למה? כיוון שהוא הקצה את זה למצוות סוכה. מצוות סוכה זה כל שבעה ימים. ובין השמשות של היום השמיני, הוא הרי לא יכול להשתמש, לכן גם ביום השמיני זה מוקצה. ואם יתנה עליהן, אז רש"י מביא מהגמרא בביצה, שאיזה תנאי הוא אמר? שהוא אמר שהוא לא בודל מהם אפילו ביום הראשון, אפילו בבין השמשות של היום טוב הראשון, זאת אומרת שהוא לא יקצה את זה לגמרי לסוכה, הוא עוד רוצה ליהנות מזה. אז אם כן, הכל לפי תנאו. בכל אופן רואים כאן העניין אלו, שהוא תלה קרמין וסדינים המצוירים, ראיה לרב חסדה. אומרת אמרה, זה לא ראיה, דיל ממין הצד? מי אמר שזה בגג? התמרנו, יהי סוכה, אין ממעטין בסוכה. אומר רב אשי, ומן הצד. ומן הצד, ממעטין. אדם שם, יש לו סוכה גבוהה, 20 אמה ופלוס. סוכה פסולה. אבל אם הוא שם שם הסדין, ועכשיו סדין ליופי, והסדין קצת הנמיך את התקרה, אל תחשוב שזה נקרא שהוא הנמיך את הסוכה. מה פתאום? כיוון שהסדין הזה הוא לא שכח. הרי אם היה לו שם שכח, הוא היה הרי פוסל את הסוכה מצד שזה שכח לא טוב. לכן הוא לא ממעט את הסוכה, והיא תישאר סוכה למעלה מ-20 אמה ופסולה. אמר רבה שהוא מן הצד, אם זה סוכה של בדיוק 7x7 טפחים, והוא שם שם הסדינים וזה קצת מייט את הסוכה, מה עתיד? זה יפסול את הסוכה. מספר את הגמרא סיפור מנימין, זה היה שמו של עבדה דרב אשי. התמישה לקטונתה במאיה. הכותונת שלו הושרתה במים כדי לייבש אותה. ואשתתך המטללת. שטח אותה מעל הסוכה. כולם רואים שזה דבר עטוב שהוא שטח את זה לייבוש, לא לסיחוך. אמר לרב אשי דליה, קח אותה משם. דלו לימרוקו מסקיחה בלבר המקבל תומו, שלא יגידו עלינו שאנחנו משתמשים בבגדים כסחח, זה דובר המקבל תומו. אז הוא אמר לו, בוא כוחה זו לידי רטיבה, אף אחד לא יחשוד שזה סחח, רואים שזה רק נתלה לייבוש. ענה לרבה שאתה צודק, לחייב שוקו אמינה לכו, התכוונתי שמיד שזה יתייבש תיקח את זה משם. איתמה, נויי סוכה מופלגים ממנה ארבעה, שרחוקים מהסחח ארבעה טפחים. רב נחמן אמר כשרה, רב חסדה ורבי ברבונה אמרי פסולה. למה? אומר רש"י, למה פסולה? משום אוהל המפסיק. וישתה כך נמצא שהוא לא שוכר בסוכה. אבל רב נחמן אמר, כיוון שזה נוי הסוכה, זה בטל לגבי הסוכה. ספר את הגמרא, רב חסדה ורבי ברבונה יקלעו לבי ריש גלותא. הגנינו רב נחמן, רב נחמן שהוא היה שם הכל היה נעשה על פי, הוא ציווה להשכיב אותם בחיי בסוכה כזאת, שנויה המופלגים ממנה ארבעה טפחים, שלשיטתו היא קשרה ולשיטתם פסולה. השתיקו ולאמרו להם מידי, לא אמרו כלום. אמר לו, אדו בו רבנן משמעתיו, מה חזרתם בכם? אמרו לו, היי, ענן שלוחי מצווה ענן, ופטורים מן הסוכה. כיוון שבאנו להגביל פני רבנו ברגל, אז אנחנו פטורים מן הסוכה, באו להגביל פני ראש הגולה. תוספות כאן מאיר, וכגון שהיו מתבטלים מן המצוות אם היו מחזרים אחר סוכה אחרת. לכן הם פטורים.
אומר רב יהודה אומר שמואל, מותר לישון בקהילה בסוכה. קהילה זה קהילה שפרוסה מסביב למיטה, היא לא מחוברת בעצם המיטה בעצמה, יותר הרעית. אף על פי שיש לה גג, מותר לישון תחתיה. והוא שאינה גבוהה 10. מה הכוונה אומר רשי? שאין לה גובה של 10 טפחים מהמיטה עד לגג. אפילו שיש לה גג. כיוון שזה לא 10 טפחים, זה לא שם אוהל. תושמע, הישן בקהילה וסוכה לא יצא ידי חובתו. קושייה על שמואל. אוכל במעסקינן כשגבוהה 10. מיטבי. הישן תחת המיטה בסוכה לא יצא ידי חובתו. רואים שהמיטה נחשבת אוהל. תרץ הגמרא, הרי הותיר גם שמואל בעצמו, הוא הסביר את המשנה שמדובר במיטה גבוהה 10. תושמע, או שפירס על גבי כינופות. כינופות זה 4 עמודים שמחוברים במיטה, ועליהם פורסים בד כזה, אוהל, פסולה. עונה גמרא, עוד אמנם את גבי יעשור. אתם רבו, לא קטניח, אם תראה את כל הברייתא, תראה שלא משמע ככה, לטניה. נקליטין 2. היינו 2 עמודים מחוברים במיטה עם פס מעליהם, והבד מונח בצורה משופעת, בלי גג. וכינופות 4. פירס על גבי כינופות פסולה, על גבי נקליטין כשרה, כיוון שאין גג. בלבד שלא יהיו נקליטין גבוהים מן המיטה 10. משמע שהכינופות שיותר חמורים מן הקליטים, פסולים אפילו שהם לא גבוהים 10. מכלל, דקינופות, אף על פי שהם גבוהים 10, כבר פסולים, לא כמו שמואל. אמרה גמרא, שיין דקינופות דקביר. כיוון שזה דבר קבוע בחוזק, חובר טוב למיטה, יש לזה שם אוהל, גם פחות מ10 טפחים. טוב, שואלת הגמרא, רגע, אם ככה, אתה אומר דבר קבוע פוסל אפילו פחות מ10, והרי סוכה על גבי סוכה דקביה, בונים את זה חזק יחסית. ואומר שמואל כהכשרה כך פסולה, שאם זה לא גבוה 10 טפחים, זה לא יפסול את הסוכה התחתונה. אמרי, התמדלי נפסל סוכה ב10? אין לזה שם סוכה לפסול את הסוכה מלמטה, אם זה לא 10 טפחים, זה לא סוכה. אבל אחר שאתה לא בא לעשות סוכה, אתה רק בא לעשות אוהל. להגיד שהסוכה מסביב כשרה, אבל הוא נמצא בתוך אוהל פרטי. אז בציר מ10, אם זה דבר קבוע, נמה ואוהלה. אומר רב תפריך, רב תחליף וברבי מי אמר שמואל, הישן בקהילה ערום, מוציא ראשו חוץ לקהילה, וקורא קריאת שמה. יש לנו הלכה שאסור לאדם לקרוא קריאת שמה ערום, כי הוא רואה את הערבה. אבל אם הוא לובש חלוק, מותר, כיוון שראשו מחוץ לחלוק. אז אם הוא נכנס לתוך קהילה כזאת קטנה, ומוציא את הראש, זה כאילו שהוא לובש חלוק, רחב, ומוציא את הראש החוצה. מיטבי, הישן בקהילה ערום לא יוציא ראש החוץ לקהילה ויקרא קריאת שמה. עונה גמרא, אחר במאי עסקינן, כשגבוהה 10, אז הקהילה הזאת יש לה שם של אוהל, אי אפשר לקרוא לה חלוק. אדם שנמצא באוהל או בבית לא יכול להוציא את הראש החוצה ולקרוא קריאת שמה, כיוון שראשו הולך אחר רוב גופו, אז זה כאילו כולו בפנים, אז הוא רואה את הערבה. חנמי מסתברא שמדובר שזה גבוה 10. מדקטני סעיפי הלמה זה דומה לעומד בבית ערום, שלא יוציא ראשו חוץ לחלון ויקרא קריאת שמה. שמה מינו, שההגבלה בין האוהל הזה לקהילה הזאת לבין בית, אז זה חייב להיות בקהילה גבוהה 10, אחרת היא לא דומה לבית. ובית נעמי הגמרא מוסיפה לך, תדע לך שלא תתבלבל, אף על פי שאין גבוהה 10, כיוון דקביה זה דבר בנוי, או הולו, זה לא גרע מכינופות. עד כאן היה שיטה אחת בדברי שמואל. עכשיו נוסח שונה קצת. לישנה אחי נאמרי לא אומר רבי יהודה אומר שמואל, מותר לישון בקהילת חתנים בסוכה. קהילת חתנים זה קהילה שאין לה גג, שיש לה שיפוע. אף על פי, עוד פעם, מותר לישון בקהילת חתנים בסוכה לפי שאין לה גג, אף על פי שגבוהה 10. מקודם דיברנו על קהילה כזאת שיש לה גג ואינה גבוהה 10. פה להפך, פה מדברים שאין לה גג וגבוהה 10. זאת אומרת, כמו המקרה הקודם, אחד לחומרה, אחד לכולה. מיטבי, הישן בקהילה בסוכה לא יצא ידי חובתו. עונה גמרא, אחרי במה יזכין להם שיש לה גג.
תושמן, הקליטין שניים וכינופות ארבע. פירס על גבי כינופות פסולה. הגבי נקליטין קשרה, ובלבד שלא יהיו נקליטין גבוהים מן המיטה עשרה טפחים. מה אתה מדייק? אם הנקליטין גבוהים מן המיטה עשרה, הנקליטין, הקהילה הזאת פסולה? אף על פי שאין לה גג, מפורש קשה על שמואל. עונה הגמרא, שאני נקליטין דקביה, ולכן אם הם יהיו גבוהים עשרה טפחים, פסולים. אבל שמואל דיבר בקהילת חתנים, זה לא קבוע, זה לא כל כך יציב במיטה. לכן אפילו גבוה עשרה, זה לא אוהל. אומרת המראה, היא קביעה להבק הכינופות, שגם פחות מעשרה יהיה פסול. אומרת המראה, לא. לגבי כינופות, לא קביעה, ולכן פחות מעשרה הם קשרים. לגבי קהילה, קביעה, ולכן אם הם יותר מעשרה, הם פוסלים. האם שתי הלישנת ששמואל חולקים? תוסות בעמוד הקודם, דיבה, מתחילו בלבד שלא יהיו נקליטין, בהתחלה רוצה ללמוד שאין ויכוח בין שתי השיטות של הגמרא. אחר כך בסופו הוא רוצה לומר שגבוהים עשרה, נקליטים שגבוהים עשרה, שאין להם גג, לפי הלישנה הראשונה כן יהיו פסולים, מדי רבונו. טוב. דורש רב ברבונה, מותר לישון בקהילה, אף על פי שיש לה גג, אף על פי שגבוהה עשרה. חולק על מה שאמרנו מקודם. כמן? כרב יהודה דאמר, לא עתי אוהל הרעי ומבטל אוהל כבר. כיוון שהאוהל הזה שבתוך הסוכה הוא אוהל הרעי, והסוכה ביחס לאוהל הזה זה אוהל קבוע, זה עדיין נחשב שהוא בסוכה. זה לא נחשב שהוא באוהל אחר. דצנן, אמר רב יהודה, נוהגין היינו לישן תחת המיטה בפני הזקנים. זאת אומרת שהמיטה היא אוהל הרעי והוא לא מבטל את הישיבה בסוכה. אומרת מה אם ככה ולאי מהלכה כרב יהודה, למה הוא צריך להגיד בצורה כזאת ארוכה? אומרת המראה אמר הלכה כרב יהודה ואמינה נמי למיטה שהיא לא נחשבת אוהל כיוון דלגבה עשויה, היא עשויה לשכב עליה לא להיות מתחתיה, לכן היא לא נחשבת אוהל. אבל קילה דלתוכה עשויה אם לא קומה שמלון, דתמד הרב יהודה, זה בגלל עצם הדין. דלא ראתי אוהל הרעי, מבטל אוהל כבר, לא ישנו מיטה ולא ישנו קהילה. עד כאן דף יוד.